לפני שבוע, אח של הרב שמואל אליהו, שהוא מנכ"ל משרד השיכון, היה אצל ירון בישיבה. הסביר לו, אז הוא אמר לו לירון, תקשיב, אם תביא לי אישור שאתם לא בתוך שמורת טבע, הבאנו לו אישור, אנחנו לא בשמורת טבע, יש חלק דונם אחד שהוא בתמ"א 20 לשימור. יער לשימור שהם המליצו קק"ל לגרוע אותו בוועדת גריעה בשביעי לשביעי. שהם המליצו לגרוע עקב המיזם שאנחנו עושים פה, אומרים עוטף מירון שהולך להיות דרך צדיקים, אומרים לא היינו צריכים להמציא מישהו כמוך, שיהיה וולקאם סנטר, יעשה לאנשים תה, קפה, יספר להם פה על קברי צדיקים. הם תומכים בעניין. משרד התיירות, אבישי בראושר, כל המשרד התיירות היה פה, אתה זוכר שנה שעברה שהיה פה מסאג'ניקו וכולם, תומכים נלהבים בכל העניין הזה, עוזי לנדאו עכשיו. הם לגמרי, המנהל מעכב, אומר, היות ואתה עבריין, אפשר להכניס לך לוועדת השתיים. אמרתי, חבר'ה, אנחנו הגשנו לכם את הבקשות, ואת כל מה שביקשתם מאיתנו, שנתיים לפני שנהפכתי לי, מה שאתם קוראים לי עבריין. בשבילי זה לא כללה, זה מחמאה להיות עבריין על יישוב ארץ ישראל, אני לא רואה בזה עבירה באמת. אבל נגיד תגידו לי איך, אמרתי להם כמה, תגידו לי מה, אני לא איזה פורע חוק, אתם מכירים אותי, הרמנו פה את מרום הגליל, את כל אמירי הגליל, ומינפנו פה את כל מרום הגליל, עשינו פה דברים יפים. תגידו לי איך, תגידו, לשלם כסף, לעשות רישיון, מה שתגידו אני אעשה, אין לי עניין. אבל למה להרוס? אומרים לי, לא, תהרוס, תצא, נדון. תראה בו, מה העניין? תנו לי להיכנס לוועדת השתיים, מול המנהל משרד התיירות. תגידו לי, עברתי, לא עברתי, אני אפנה מעצמי. אבל אתה אומר לי עכשיו לפנות, אחרי יומיים תגיד לי, עברת את הוועדה, בוא תבנה עוד פעם. חרם, מה העניין? תן לי להיכנס לוועדה. אז הם לא, יש לנו מדיניות, לא מדברים עם עבריינים. לא, חבוב, נו, מה? זה מה שהם אומרים משרד, זה מה התשובה שהם נותנים לירון, זה מה שאומרים המינהל. המינהל לא מוכן לדון עם מישהו שהוא עובר פורע חוק לכאורה. מה פורע חוק? אני כאן מ-95 אני כאן. הרמנו את מרום הגליל, את חנה אמירי הגליל מ-95. ירון בן עזרא דיבר עם בנצי, ניסה לדבר עם כולם, הם כולם, אתה יודע, זה כמו סיליקון, כולם פוחדים להיכנס לוועדות חקירה לכאורה. כולם מסכימים איתך, נלהבים, תן לי את זה על דף לא. מישהו יחתום, אני גם יחתום. אף אחד לא מוכן להרים את הכפפה. כולם תומכים נלהבים, לא רק מהארץ, מהעולם. היה אצלי דורון כהן, זה שהמציא את השיטה למיליונר אדיר, משקיע מחוץ לארץ, שקנה את כל יישוב תירוש עכשיו, ועושה דברים פה מדהימים בארץ. אומר לי, היידישקייט שאתה עושה פה, אני יכול להביא תקשורת. השאלה, גם יש פה אנשים שינהגו, אם ירצו בדרך זו, דרך אחרת. לא העניין שלי להתחיל לפעול באלימות או בדברים כאלה. זה לא הדרך שלנו בחיים. אנחנו מנסים לעשות את זה בדרכי נועם, תגידו לנו מה, תגידו לנו איך לעשות את הדברים, אנחנו רוצים להסדיר את הדברים, אני לא איזה פורע חוק או איזה עבריין. אח שלי נהרג פה בצבא, אבי, כל החברים שלי, אנחנו על זה גדלנו, זה האידיאולוגיה שלנו, להפריח את ארץ ישראל. באיזה שלב עשיתם אותי פושע להפריח את ארץ ישראל? איזה שלב זה נהיה פתאום פשע? אנחנו על זה חינכתם אותנו, על זה הורגנו כל היום, עכשיו אני נהייתי פושע. ישבתם איתי ביום הזיכרון של אחי, סיפרתם לי על איך ואיך חומה ומגדל, ואיך ארץ המרדפים, ואיך הפרחנו את הארץ. פתאום אתה קורא לי בדמם, ציוו לנו את החיים, כל המס שפתיים הזה, בסוף אתה עושה מיני פושע. לזה אתה קורא פשע כמו פפוס ורבי עקיבא. אשריך שנתפסת על דברי תורה, אשרי שאני עבריין על יישוב ארץ ישראל. אני מרגיש זכות, אבל דחילק, תן לי דרך לרדת מהעץ, תרדו מהעץ, תגידו לי מה אתם רוצים.